ברוכות וברוכים הבאים לפודקאסט של חתול פיננסי. היום פרק שאני מודה שהרבה זמן רציתי כבר להכין אותו, ועם אחת השאלות היותר מעניינות שיש, וזה בעולם האג"חים. אז אם אתם משקיעים ב-S&P 500 ומרגישים שהאג"חים ובכלל זה חור שחור, אתם לא לבד. ואני רוצה רגע לתת איזשהו דיסקליימר קטן לתחילת הפרק. הפרק הזה לא יהיה בו טיפים והמלצות למספרי ניירות, ויש פה רק חומר לימודי, אבל יש פה בוכתה של חומר לימודי. מה כן יהיה לנו פה? אנחנו נבין את המכניקה, ואנחנו ניגע כמובן בסוף בשאלת מיליון השקל, האם קרן כספית או אג"ח, אבל יש לנו קצת דרך לעבור לשם. ממשיכים להשקיע בישראל עם קסם קרנות נאמנות מהפניקס בית השקעות. אין באמור משום ייעוץ או המלצה. ואיתנו היום גת מגידו, שאני מאוד שמח ונרגש, תרשי לי להציג אותך, ואם תרצי תשלימי, שותפה ומנכ"לית של בית ההשקעות פינסה? פינסה פינסה, פינסה קפיטל, זהו, זה הדילמה שלי. בעברך, היית מנהלת השקעות ראשית בבית ההשקעות פסגות, וגם יוצרת ומנחה של הפודקאסט הכלכלי והמעולה, אם יורשה לי, השור והדוב, ממליץ להאזין לו, גם נשים קישור למטה. אהלן, מה נשמע? אהלן. כיף וכיף להיות שאת. תודה על ההזמנה. אני רוצה ישר לצלול, ככה אני אוהב לעשות, ולהתחיל ממש מהבסיס, ולבנות בפרק הזה את כל בסיס הידע שאנחנו צריכים כמשקיעים פרטיים לעולם האג"ח. אז בואי נתחיל, מה שנקרא first thing first. מה זה אג"ח בכלל? האם זה איזשהו הסכם? האם זה הלוואה? מה זה הדבר הזה בכלל? טוב, אז באמת לכולם הרבה יותר אינטואיטיבי מניות, נכון? קונים, זה עולה, זה יורד, אנחנו מבינים, אנחנו שותפים של החברה, והכל מאוד מאוד סימטרי וברור, באופן יחסי לפחות, או לפחות באינטואיציה, כולנו מרגישים יותר בנוח, ובאמת יש חוסר בהבנה באג"ח, למרות שאיגרות חוב זה בכלל כלי השקעתי הרבה יותר סולידי, אז באמת חשוב להבין אותו. אז קודם כל, אנחנו רגילים ללכת לבנק, לקחת הלוואה ולהיות בצד של זה שצריך את הכסף, ושהבנק הוא המלווה. אז קודם כל, רק כדי לסדר את הדבר הזה, תחשבו על זה ככה, שבעצם כשאנחנו משקיעים באיגרת חוב, אנחנו הבנק. בעצם אנחנו בצד של זה שנותן את ההלוואה, אוקיי? אז זה קודם כל ככה, הפלואו קצת מתהפך בעניין הזה. ובעצם מה שעומד מאחורי איגרת חוב, אמרנו, הלוואה, בכל איגרת חוב יש שטר נאמנות, שזה בעצם הסכם ההלוואה, שבעת ההנפקה שלה, שהיא מגיעה לבורסה ונולדת, בעצם יש כמה דברים שמסכימים עליהם מראש. למשל, מסכימים על גובה הריבית, מסכימים גם על גודל ההלוואה, שזו בעצם הקרן, מסכימים על התקופה לפדיון. כלומר, זה איזשהו חוזה שאני עכשיו, אני דוב, אני הבנק נהייתי פתאום, שזה אחלה, כיף להיות בנק, תמיד מרוויחים בבנק. אז יש לי סוג של חוזה בעצם עם אותו גוף שבא ולוקח את ההלוואה הזאת? נכון, נכון. וממש כמו שלוקחים משכנתה בבנק, אנחנו יודעים שאנחנו חותמים על ריבית מסוימת, צמודה או לא צמודה, כבר נדבר על זה, משתנה או קבועה, אנחנו יודעים לאיזו תקופה אנחנו לוקחים את ההלוואה, במקרה הזה אנחנו נותנים אותה, אז אנחנו יודעים לאיזו תקופה, זה יכול להיות לשנה, לשנתיים, ל5, ל10, הכל תופס. אנחנו יודעים מה הריבית שאנחנו הולכים לשלם, אוקיי? אגב, בשונה ממשכנתה, באיגרת חוב אין כמה סוגי ריביות באיגרת בודדת. איגרת תהיה לה ריבית אחת, או ריבית צמודה, או שקלית קבועה, או משתנה, יש מספר קבוע. ואיפה נפגוש את המספר הזה? ברגע האיגרת התחילה את החיים שלה, אנחנו יודעים, בואו ניקח דוגמה פשוטה, איגרת חוב לשנה. אני השקעתי 100 שקל באיגרת חוב, הלוויתי למדינת ישראל לצורך העניין, אני יודעת שבעוד שנה מדינת ישראל צריכה להחזיר לי את 100 שקלים שלי, היא תחזיר לי אותם, פלוס אותה ריבית. הריבית היא בעצם המחיר של הכסף, אני נתתי הלוואה, עשיתי השקעה, ויש איזושהי ריבית שאני מצפה לקבל, אז הריבית הזו היא לא, בשונה ממניה, שכשאנחנו משקיעים במניה, אנחנו לא יודעים אם המחיר של המניה יעלה או ירד, ומה התשואה שבסופו של דבר תהיה לנו, יש לנו הערכות, באיגרת חוב יש הסכם, בהינתן שהמדינה או החברה שנטלה מאיתנו את ההלוואה, ובעצם גייסה את איגרת החוב שאנחנו השקענו בה, בהינתן שהיא לא חדלת פירעון, זאת אומרת שהיא החזירה את הכסף,
אנחנו נקבל את הכסף שהשקענו, פלוס אותה ריבית מוסכמת. ובעניין הזה זה ברזלים, אוקיי? הסיכוי לא לקבל את זה, זה אם הייתה בעיה והכסף לא הוחזר. אפרופו החדלות פירעון, אנחנו ניגע בזה, גם שניגע בדירוגים ולמי כן, נותנים את ההלוואה. אז זה בעצם חוזה, אם אני מתמצת את זה לעברית מדוברת, ביני לבין או מדינה, או איזושהי חברה כזאת או אחרת, שאומרת מהמם. לי, הנה, קח כסף, כאילו, אנחנו צריכים תביא הלוואה, כסף, תביאו, תביא לי כסף. תביא לי את הכסף, תביא את 100 שקלים, אנחנו נחזיר לך עוד שנה, שנתיים, שלוש, בהתאם לחוזה שנחתום, במרכאות, כי החוזה כבר נכון, חתום, הם מוציאים את זה ככה, ובעוד נכון. שנה, שנתיים, שלוש, מתי שיפוג ההסכם, תקבל וואי תשואה, כי בהתאם לחוזה שכתבנו, שבכל שנה, סתם לדוגמה, תקבל, לא יודע, 5%. 5%. נכון. אז תקבל את הקרן ועוד 5%. התזרים הוא ידוע מראש, בדיוק. עכשיו צריך להגיד, למה זה נחשב השקעה יותר סולידית, אוקיי? הסיכון עם הסיכוי, מאחר ואנחנו יודעים להגיד איזו ריבית נקבל, בהנחה שהחברה או המדינה עומדות ומסוגלות להחזיר, עומדות בחובות שלהן, בשונה אגב מבמניה, אין פה אפסייד נוסף. אם אנחנו ניתן עכשיו כסף לחברת, נניח נקנה איגרת חוב של חברת עזריאלי, אוקיי? וחברת עזריאלי משלמת לנו לפי הסכם ההלוואה 5% בשנה. בזמן חיי ההלוואה, אנחנו כנושים של עזריאלי, כמחזיקי איגרת החוב, זכאים רק ל5% האלה. באותו זמן יכול להיות שעזריאלי הלכה והקימה עוד פעילויות של חוות שרתים, והמחיר שלה עלה ב50%, אנחנו לא נהנה מזה כמשקיעים באיגרת החוב. רק מצד בעלי שני, המניות. שם זה במניות. מצד שני, יכול להיות שגם ייפגע לה העסק, ירדו הפדיונות בקניונים, פתאום היא תמצא את עצמה עם קומות משרדים שלמות ריקות, והרווח ירד, משקיעי המניות מיד ייפגעו, אבל היא עדיין תהיה מה שנקרא סולבנטית, היא עדיין יהיה לה כסף לשלם את החוב, ואז אני, בתור משקיעה באיגרת חוב, לא נפגעתי, עדיין אני אקבל את ה5% שלי. אוקיי? אז צריך להבין, זה מצד אחד פחות סיכון, אבל גם פחות סיכוי. סיכון, סיכוי, תמיד הולכים ביחד, ניגע בזה עוד מעט. אני רוצה שנייה בדיוק. לדבר, דיברנו עכשיו, אוקיי, אז הם חייבים לי 5%, זה במרכאות חייבים לי בהתאם לחוזה. כן. ה5% האלה, זו בעצם הריבית שאנחנו נקבל, זה התמורה בעבור ההלוואה, ופה גם יש כל מיני סיבוכים. פה יש ריבית שקלית, צמודה ומשתנה, וזה פחות או יותר ההסתעפות הראשונה שרוב המשקיעים שחושבים על אג"ח הולכים לאיבוד כשמנסים להבין, רגע, תביא לי אני צריך אג"ח שקלי, משתנה, איך אני בכלל מבין את העולם הזה, איפה זה מתכתב עם עולם התשואה הנומינלית מול התשואה הריאלית? האם בכלל תמיד עדיף צמוד, כי יש אינפלציה, או פתאום אין אינפלציה? איך אני יכול להגן על הדבר הזה? איך בכלל האינפלציה משפיעה לי על האג"חים? אנחנו עכשיו, שהיו כמה שנים, האינפלציה הייתה אפסית, בשנים האחרונות היא עלתה, עכשיו אנחנו רואים מגמת ירידה, אנחנו מקליטים בינואר 26, הצפי של בנק ישראל, לפני שבוע מה שהוא הוציא, זה 1.7 באינפלציה. איך כל הדברים האלה משפיעים על עולם האג"ח בהקשרי הריבית? טוב, אז קודם כל בואו נסכים ששוק ההון, בין אם זה בהשקעה במניות או באיגרות חוב, זה בעצם שוק שבכל רגע נפגשים בו קונים ומוכרים, ובכל רגע יש מחיר מוסכם לנכסים. יכול להיות שיום למחרת יחשבו שונה, אבל ברגע שבוצעה העסקה היה קונה ומוכר שהסכימו על המחיר, אוקיי? כשהם עשו את העסקה, הם גם היה להם, אנחנו אמורים להניח שהיה להם את כל המידע, אוקיי? בטח בעולם של היום, שהמידע קיים, וכל הנתונים שככה זרקת פה עכשיו, על האינפלציה, על הריבית, בסך הכל, מי שרוצה למצוא אותם, יכול למצוא אותם בגיגול די פשוט. אז בואו רגע נדבר על סוגים של ריביות, ואז גם נדבר קצת על איך זה עובד בעולם השכיר. אגב, אני אגיד בהקשר הזה עוד דבר, אני חושבת שבאמת, ואנחנו נגיע גם להסתעפות הזו, אבל אני אגיד את זה רגע עכשיו בהערת ביניים, לרוב המשקיעים שהם צריכים להיכנס ללהבין את שוק האג"ח, באמת אחד הדברים שמאוד מוזר, מאוד ככה לא מתיישבים ולא טבעיים, זה שלאיגרת יש מחיר. הרי אנחנו מבינים מה זה הלוואה, ברוך השם, אנחנו גם יודעים לקחת הלוואות, ואנחנו מבינים שאנחנו משלמים ריבית, אנחנו מבינים את כל הדבר הזה, וכולנו, או יש לנו משכנתה, או שיש לנו הלוואה מסוג אחר. אבל פה אנחנו לא רגילים שיש מחיר להלוואה. כאילו, השוק נותן מחיר, ופה התסבוכת, ואנחנו
נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי לפתור לכם את הדבר הזה, ולהבין איך מסתכלים על איגרת חוב, ואיך מבינים מה אומר המחיר שלה. אז בואו נדבר רגע על ריביות. קודם כל, עולם הריביות מתחלק לריבית קבועה, בישראל זה היא שקלית, כי אנחנו בשקל, בארצות הברית זה תהיה ריבית דולרית קבועה, מה שאומר שכשאנחנו משקיעים באיגרת, אם סוכם שהריבית, הקופון שישולם הוא 4%, שקלי, זה אומר שזה יהיה לנצח 4%. אין פה עוד משתנים או דברים נעלמים או לא ידועים עתידיים, אוקיי? לעומת זאת, אם אנחנו נשקיע באג"ח, ממש תאומה של אותה אג"ח שקלית שנותנת 4%, בוא נניח שהיא לשנתיים, נשקיע בתאומה שלה, לאותו מנפיק, אותו דבר, לאותו זמן, אבל צמודה. מה אמור להיות הפער בינה לבינה? אז קודם כל רק בוא נגדיר, ריבית צמודה זו ריבית שבכל רגע נתון, שאנחנו נבוא לקבל אותה, במקרה שלנו, כי אנחנו עכשיו הבנק, יהיה צריך להוסיף עליה את האינפלציה. הצמדה למדד. נכון, את ההצמדה למדד, שזה כן נעלם. זאת אומרת, לצורך העניין, אם עכשיו יש לי שתי אגרות חוב, אחת שקלית, אמרנו אותו דבר, בוא נניח שאנחנו מלווים לממשלת ישראל, נעשה את זה רגע קל. ממשלת ישראל לשנתיים, יש אג"ח שקלית, אני רגע עכשיו זורקת מספר, נותנת 3.5%, שקלי. זאת אומרת, אני בשנתיים כל שנה אקבל 3.5% ריבית. אני אחדד את זה אפילו עוד טיפה ברשותך. השקלי בעצם זה מה שאם יש לנו משכנתאות, אז זה די דומה לקלף. זה דול, זה לא דומה, זה זה. זה בדיוק, כן. זה הקבועה לא צמודה, לא משנה מה, ימות העולם, זה מחיר לא משתנה. קבוע, לא צמוד לכלום. ידוע מראש. אני אספר לכם משהו, משרד האוצר שמגייס חוב, נכון? מימן את המלחמה, מממן תשתיות וכו', הוא מגייס את אגרות החוב הממשלתיות, כדי לממן את ההוצאה הציבורית, מאוד אוהב לגייס ריבית קבועה, אוקיי? בלי שום קשר להערכות, בלי שום קשר להערכות שלו על האינפלציה. הסיבה היא ודאות. הם אומרים, גם כשהריבית הייתה 6, או בפרמיית סיכון, או לא 6, הגזמתי, הייתה 5, בתקופה של המלחמה, שהאג"חים של ממשלת ישראל מאוד ירדו במחיר, ועלויות הגיוס מאוד מאוד עלו, אני בטוחה שהרבה מהמאזינים זוכרים את הכותרות סביב זה, עדיין האוצר העדיף, הוא אמר, אוקיי, אני חייב לגייס, אני מעדיף לדעת בדיוק כמה הולך לעלות לי, ולא להיות בתוך אי-ודאות. זה מעניין, כי אני כל פעם אוהב להוריד את זה לנו, למשקי הבית, כי אג"ח זה נשמע גדול בזה, אבל זה קצת דומה בדיוק כמו שאני לוקח מחר משכנתה, ואני לא רוצה אי-ודאות, אני רוצה להיות, מה שנקרא, ודאי ככל האפשר, כי אני לא רוצה עכשיו הפתעות, וראינו מי שלקח צמוד למדד או לפריים בשנים האחרונות, המשכנתאות עפו למעלה, אז זה בדיוק אותו עיקרון, כי אם מדינת ישראל רוצה, גם אני, דוב, אם אני רוצה את הוודאות, יש לזה את הפרמיית סיכון, לצד במרכאות, או יש לזה את הפרמיה שאני צריך לשלם על הוודאות הזאת, וזה בדיוק אותו הרעיון. עכשיו אמרנו שהשוק יעיל, זאת אומרת שהמידע ידוע, גם התחזיות, יש איזושהי הסכמה, אוקיי, שהיא בסוף כאילו הקונצנזוס, הפער בין ריבית קלץ, שקלית קבועה, בכל רגע נתון, לבין ריבית צמודה של אותה איגרת, יהיה פער האינפלציה הצפוי, אוקיי? אם עכשיו המשקיעים... חדדי שוב, זה חשוב. אם המשקיעים מצפים, אוקיי? שהאינפלציה שנה קדימה תהיה 2%, אוקיי? שהם צריכים לבחור בין השקעה באיגרת שקלית לאיגרת צמודה, אוקיי? בעצם, פער של 2% הוא כביכול השווי ההוגן, זאת אומרת, השקלית תיתן 3% למשל, אז הצמודה תיתן 1% צמוד, שזה 1% פלוס 2% ציפיות. עכשיו, זה כשיצאנו לדרך, זה ציפיות, אוקיי? תעבור שנה, בוא נניח שהאינפלציה הייתה 3%, אז השקלית שילמנו 3%, אבל בצמודה שילמנו פתאום 4%, כי זה 1% פלוס צמוד. זאת אומרת, הציפיות האלה, המרווח הזה, יכול גם להתברר בדיעבד לא נכון, שזה בדיוק מה שקרה במשכנתאות, אנשים לקחו צמוד, מסלול צמוד, הריבית השוטפת יותר נמוכה, כי יש פה איזה נעלם שהוא ההצמדה, שבדרך כלל גם במשכנתאות באה בסוף, באג"חים זה בא בשוטף כל הזמן, אבל, ואז יש הנחות, אוקיי? באופן כללי, גם אם מסתכלים על מדיניות בנק ישראל, גם הבנקים מרכזיים בעולם, 2% אינפלציה לטווח ארוך,
זה פחות או יותר נחשב אמצע היעד שלהם. אם אנחנו נהיה ב3%, הם ירגישו לא בנוח ויגידו האינפלציה גבוהה, צריך אולי לקרר את הכלכלה, נעלה ריבית. אם האינפלציה תהיה ב1%, ובוודאי מתחת לזה, אז הם יגידו שהסביבה היא לא אינפלציונית, אלא דיפלציונית, או שהאינפלציה מאוד נמוכה, ושהם ירגישו דווקא צורך להוריד ריבית כדי להניע את הכלכלה. אבל, בסדר? סביב 2, אוקיי. אוקיי, אז זה סביב 2, ואז בעצם אין מצב, אם יציעו לי ריבית איגרת שקלית בריבית 3%, ולצידה כאלטרנטיבת השקעה, איגרת צמודה עם ריבית 3% צמודה, את מי אני אעדיף? את ה3% שקלית? אני לא הלווה, אני המלווה. 3% שקלית או 3% צמוד? אני אעדיף את ה3% צמוד. נכון. גם לא יקרה דבר כזה, כי זה לא יכול להיות, זה ארביטראז', זה לא יכול להיות, כי אנחנו אומרים, המשקיעים תמיד מתמחרים אינפלציה כלשהי, נדיר שיתמחרו שהאינפלציה היא 0, אוקיי? אנחנו במשחק? לגמרי, לגמרי. אני חושב שנתת פה גם כלי שהוא מאוד חשוב, זה אפילו לא חישוב סנדלרים, זה חישוב שהוא די מדויק, בלהבין האם אני רוצה בכלל את השקלי הקבוע, או את הצמוד, באמת להבין בארביטראז' במרווח הזה, שכמה יש קדימה, ואני חושב שפה זה האתגר. אגב, ככל שעובר הזמן, אנחנו נדבר גם על מח"מ, על הטווחים, ועל מה שנקרא אג"ח קצר, בינוני, ארוך, ככל שהוא קצר יותר, אז מן הסתם בטווח הנראה לעין שנה, שנתיים, יודעים בערך מה תהיה האינפלציה. כמו שאת אומרת, יש תחזית. מה יהיה עוד 5-10 שנים? בג'ונגל המזרח תיכוני, מי יודע מה יהיה? ולכן שם גם אנחנו נדבר על הסיכונים. מדויק, ובעצם מה שקורה בטווחים הארוכים, שמנסים להסתכל על פערי אינפלציה, אז באמת רואים את ה2% ועוד איזושהי פרמיית סיכון. כי אנחנו לא יודעים מה מחיר הטעות, וגם פרמיית נזילות, נדבר על זה בהמשך. אבל אני רוצה להגיד עוד דבר אחד בעניין הזה. אם אנחנו רוצים להחליט, מנהל השקעות, רוצה להחליט אם עכשיו כדאי לו להשקיע יותר כסף באג"ח צמוד מדד, או באג"ח שקלי, הוא יסתכל מה ציפיות האינפלציה שגלומות בין האפיק השקלי לאפיק הצמוד. אם לצורך העניין עכשיו, חזאים יש להם מודלים, כמו רוב הזמן טועים, אבל יש להם מודלים שמנסים לחזות את האינפלציה. לא, הם אומרים את זה גם בעצמם, זה באמת מאוד מאוד קשה לחזות את האינפלציה עם עונתיות ועם כל מיני דברים, ומחירי טיסות, וכל פעם יש תירוץ אחר. אבל בואו נניח שלי יש מודל, ואני יש לי הנחות מסוימות, ואני הגעתי לזה שהאינפלציה, בנק ישראל אמר, האינפלציה שנה קדימה 1.7, וגם אגב הציפיות בשוק האג"ח, שרואים אותם דרך הפער בין הצמוד לשקלי. אגב, אם בא לכם לשחק עם זה, קחו אג"ח ממשלת ישראל שקלית, במשך חיים ממוצע, לפדיון מסוים, ותחפשו אחת מקבילה לזמן הכי דומה שאתם יכולים, אתם תראו בדיוק את הפער שדיברתי עליו, ואתם תראו שיצא לכם בגדול קצת פחות מ2% כנראה, בטווחים הקצרים, ולאזור ה2% בטווחים היותר ארוכים. אבל אם לי יש עכשיו מודל, למה הולכת להיות פה התפרצות אינפלציונית? שונה ממה שבנק ישראל אומר, ושונה ממה שהחזאים אומרים, ושונה גם ממה שהשוק מעריך, אוקיי? אני מרגישה שהמחירים הולכים לעלות. אז אני אעדיף לקנות אגרות חוב צמודות. למה? בגלל שהציפיות שגלומות היום ברכיב הצמוד הן נמוכות לדעתי. השוק מסכים עליהן, אבל אני חושבת שהולכת להיות יותר אינפלציה, אז עדיף לי להשקיע באגרת חוב, שבעתיד, אם אני אהיה צודקת, אני בעצם מקבל פיצוי דרך זה שהאינפלציה תהיה יותר גבוהה מהמחיר ששילמתי עליה. אני יודעת שזה קצת מורכב? לא, זה טוב, כי זה לוקח אותי בעצם לשאלה הבאה, עכשיו יש פה גם לא מעט שאלות שלקחתי מהקבוצה, אז ככה אני מתקיד אותך בזמן אמת. דיברנו באמת על המח"מ, על המשך, על התקופה הארוך קצר. אני רוצה לגעת באמת בסיכונים באג"ח, במקרו מול המיקרו. התחלת לגעת בזה, אני רוצה טיפה יותר לצלול. בהיבטי הריביות, אינפלציה, אמרת, רגע, אם עכשיו אנחנו הולכים למדיניות אינפלציונית, אז אוקיי, זו סוגיה מהותית, לעומת מה שבאמת התחזית של בנק ישראל מדברת על איזשהו יחסית פלטו יציב באזור ה-1.7, אולי 2, אבל זה בגדול המדיניות. איך אני מגלם, דיברנו על הסיכוני אינפלציה, אבל איך אני מדבר גם על סיכוני מיקרו כאלה של החברה עצמה, מי שבעצם אני נותן לו הלוואה, החברה או מדינה. יש הבדל אם אני נותן הלוואה לישראל,
או לא יודע אם יש כזה, תקני אותי, לוונצואלה היום, מה הסיכוי שוונצואלה תחזיר לי או ישראל? אגב, ועוד פעם, אני אוהב להוריד את זה תמיד לקרקע, זה כמו שאני אתן הלוואה לא יודע מה, לחבר טוב שלי שאני מכיר אותו, שאני יודע שיש לו מוכת הכסף, והוא יבקש ממני 100 שקלים, ואני יודע שהוא יביא לי אותם עוד שנה, או לא משנה מתי, כי יש לו כסף, לבין, סליחה על הזה, אבל איזשהו הומלס שבא מבקש ממני הלוואה, אז אני, מה שנקרא, פרמיית הסיכון שלי, יש סיכוי טוב שהוא לא יחזיר לי את אותם 100 שקלים. בואי נכון. ניקח את זה אז לעולמות האלה. מעולה. מעולה, ואגב, הדוגמה שנתת היא מצוינת, כי היא באמת מייצרת את האינטואיציה. בסוף, כאילו, השוק ההון זה גם החיים עצמם. זה תמיד. נראה מבהיל, אבל זה ממש לא. אז לפני שאני אגע בעניין של הסיכוני מנפיק ומדינה וזה, אני רוצה להגיד עוד משהו על עניין האינפלציה. בסוף, איגרת חוב צמודה נותנת הגנה אינפלציונית, אוקיי? היא מכשיר, לפעמים אנשים מחפשים את המכשיר כדי לקבל הגנה, כדי שהכסף לא יישחק. בוא רגע נדבר על הנקודה הזו, כדי שלא אחר כך חשוב, נשתק כן. לחזור אליה. ואני רוצה לתת דוגמה. אם אני סגרתי פיקדון בבנק, ב4%, אוקיי? ובאותה שנה הייתה אינפלציה של 4%, אני אומרת את זה בכוונה, כי היינו פה רק לפני רגע, ה-12 חודשים אחורה היה ב3.5, ולפני זה גם ב3.8, והיינו פה לא כזה מזמן. ובאחרי הקורונה בעולם היו שיעורי אינפלציה באמת מחוץ לסקאלה של כולנו. אז תחשבו, אני מבחינתי אומרת, וואו, עשיתי עסקה טובה, אתם זוכרים, לפני 10 שנים היה פה עשור ריבית 0, פתאום העלו את הריבית. היה אפשר לקבל בפיקדון בבנק בלי סיכון 4%, אבל 4% הזה זה 4% שקלי. ואם באותה שנה, בגלל המלחמה, בגלל הפוסט-קורונה, לא משנה, בדיעבד הייתה גם אינפלציה של 4%, אז כאן נכנס העולם של אותה ריבית ריאלית. בעצם דה פקטו, אני בסוף השנה אבוא לבנק, אקח את ה4% שלי, אהיה מבסוטה, אבל אז אני אגלה שכשהלכתי לקנות את סל הצריכה שלי, המחיר שלו עלה בממוצע ב4%, ובעצם הכסף שלי לא באמת הוסיף כוח. הוא נשאר במקום, למרות שקיבלתי ריבית של 4%, כי האינפלציה, שאנחנו קוראים לה הרוצח השקט, בעצם שחקה את הערך הריאלי של הכסף. וזה מכניס אותנו באמת לעניין של ריבית ריאלית. מאוד חשוב להבין, בכל סביבה כלכלית, במה אנחנו משקיעים, ואני אעיז ואפתח רגע סוגריים, כדי לתת רגע דוגמה בעולם המניות, תחשבו על זה שמי שהשקיע נניח בחברות נדל"ן מניב, ב-2024, עזבו רגע מה עשתה הריבית. יש משהו מאוד יפה בזה שהסחירות צמודה למדד בעולם המשרדים, אז בעצם במובן מסוים מה שקרה זה שלמרות שהרבה חשבו שבגלל המלחמה ויהיה יותר משרדים פנויים ולא יהיה ביקוש והייטק וכל הדברים האלה, בסוף מי שיש לו סוחר עם חוזה, קיבל הסוחר היה חייב לשלם את ההצמדה, כי החוזים הם צמודים. זה בעצם אומר שלחברה יש הגנה מאינפלציה, כי ההכנסות שלה צמודות, ואז גם אם ההוצאות שלה מתייקרות, היא בגדול break even, אוקיי? אז זה ככה עוד נותן קצת אינטואיציה, אז ולכן חשוב להבין, אפרופו כספיות וכאלה דברים, תמיד שריבית זה נחמד, אבל בסוף מה שמעניין זה עם מה יצאנו ביד, ומה הכוח של הכסף. ולכן גם כסף שיושב בעו"ש לצורך העניין, שזה כמובן הכי גרוע, לפעמים לא רק שהוא לא מקבל ריבית, הוא גם כוחו נשחק, כי המחירים עולים באופן עקבי, גם אם הם עולים מעט, הם עדיין עולים באופן עקבי. יפה, עכשיו נדבר על סיכון חברה, סיכון מדינה, אוקיי? בעצם, בדיוק, כמו שאמרת דוב, על הדוגמה של לתת לשכן שיודעים את מצבו הכלכלי, או לאדם זר שדפק לנו על הדלת, שאנחנו בעצם, הריבית הזו שנמצאת מאחורי איגרת חוב, זה בעצם מחיר הסיכון. איך אני כמשקיע מתמחרת סיכון. הרי כשאתם הולכים לבנק לקחת משכנתה, אני אקבל ריבית אחת, דוב יקבל ריבית אחרת, בן אדם Y יקבל ריבית שלישית, תלוי השכר שלו, בתזרים שלו, בנכסים, אולי הוא הביא ערב. אתם, אמרנו שאתם הבנק, זה בדיוק אותו דבר. אתם תשאלו, אני אשאל אתכם את זה עכשיו, אינטואיציה. איפה אתם מעדיפים, ממי הייתם מבקשים יותר ריבית? כי זה לא העניין לאיפה אתם מעדיפים להשקיע, כי הכל לגיטימי. האם לתת כסף למדינת ישראל בהלוואה, או איפה תבקשו יותר ריבית? או לתת לחברת קנדה ישראל קנדה, שהיא יזם נדל"ן,
אוקיי? אני מקווה שהתשובה שלכם זה שאיגרת חוב של ממשלת ישראל, אנחנו נבקש בה פחות ריבית. הפחות ריבית זה בעצם פחות פיצוי על הסיכון. אנחנו מתמחרים סיכונים. מה הסיכון שמי שנתנו לו את ההלוואה, שקנינו את האיגרת חוב שלו, לא יצליח לעמוד בתשלום האיגרת. ולכן, חברה תזרימית, אנחנו מתחילים בממשלות, וממשלת ישראל, ללא קשר לדעתו הפוליטית של כל אחד שמאזין לפודקאסט, בסופו של דבר ממשלת ישראל עבור ישראלים, היא הריסק פרי, היא הלווה בסיכון הכי נמוך במדינת ישראל. אגב, אם תשאלו מה בא אחריה, באות חברות כמו חברת חשמל, כמו מקורות, חברות שהן סמי-ממשלתיות, ואף אחד מאיתנו לא חושב שהמדינה תיתן להן לפשוט רגל. אז הריבית של ממשלת ישראל תהיה X, מקורות תהיה X פלוס קצת. אפשר לומר אוקיי? בהקשר הזה שלצורך העניין, הריבית של ממשלת ישראל, הקופון של ישראל, זה סוג של בנצ'מרק, וממנו עכשיו באים ולוקחים ממש ככה. בעצם מדד הייחוס על האג"חים בישראל. נכון, זה העוגן. זה יהיה מאוד מוזר אם הריבית שבנק לאומי משלם באגרות חוב תהיה יותר נמוכה מהריבית שממשלת ישראל משלמת באגרות חוב שלה. זה יהיה מאוד מאוד מוזר, אוקיי? אגב, זה כן יכול לקרות בחברות גלובליות, שהן יכולה להיות חברה גלובלית שהסטייט שלה זה צרפת או אפילו ארצות הברית, אבל כחברה היא כל כך חזקה שהיא מתממנת בפחות ממה שהמדינה שלה מתממנת. אבל במדינת ישראל אין את זה, אוקיי? במדינת ישראל בסוף כל החברות הן חלשות יותר עצמה. בדיוק. עכשיו, כשעוברים לעולם החברות, שזה מה שנקרא אג"ח חברות או אג"ח קונצרני, בעצם אנחנו משקיעים באיגרת חוב של חברה, אנחנו נותנים כסף לאותה חברה כהלוואה. זה יכול להיות בנקים וחברות ביטוח ונדל"ן וקימונאות. יש הרבה מאוד חברות ציבוריות שמגייסות כסף, ואגב, בכלל לחשוב למה הן מגיעות בכלל לבורסה, למה הן לא הולכות ללוות מהבנק. אז חברות אוהבות מאוד לגוון את מקורות האשראי שלהם, ותחשבו, אנחנו כולנו רוצים שתהיה תחרות במערכת הבנקאית, בשוק הקימונאי, נכון? כי זה משפר את המחירים ומשפר את ה-value שלנו. גם חברה שהולכת לקחת מימון, היא לא רוצה להיות תלויה במממן אחד, ולכן ההתפתחות שהייתה פה ב-20 שנה האחרונות בשוק הקונצרני היא מדהימה. השוק הקונצרני בישראל הוא מאוד מאוד יעיל ומפותח, ובעצם חברות היום כבר לא תלויות במערכת הבנקאית, הן מגיעות לבורסה, הן פוגשות את המנהלים של קרנות הפנסיה, מציגות את מרכולתן, מציגות את יכולת שלהם לשלם את החוב, ומגייסות הרבה מאוד כסף בעצם מקרנות הפנסיה, אוקיי? אז ואז בעצם חברה כזאת, שהיא באה חברת חתול פיננסי, שבאה כן. להנפיק, אז היא יכולה לקחת 20% מהמניות ולהנפיק אותם, בעצם להוציא אותם לציבור ובואו תיקחו, ואם היא לא רוצה לתת יותר מדי מניות, והיא עדיין רוצה לגייס כסף, כי בסוף הנפקת מניות זה גיוס כסף, אבל עם איבוד שליטה חלקית, ונגיד אני כחתול, אני לא בא לי, ואני רוצה לאבד רק 5% מהחברה, אבל אני עדיין צריך להשלים עוד 15%, כי אני צריך 20% מימון, אז אני יוצא ומנפיק אג"חים, זה נכון. בעצם הרעיון שאני יודע להנפיק גם מניה וגם אג"ח. נכון, נכון, ואם תחשבו על זה רגע, חברת סטארט-אפ, בדרך כלל לא יהיה חברה ציבורית, אבל סטארט-אפ יהיה לו מאוד מאוד קשה לגייס חוב, גם בעולם הפרטי. כי אם הוא יבוא לגייס חוב, יבקשו ממנו ריבית של 30% ולפעמים גם יותר, כי אף אחד לא יתייחס אליו כנושה בטוח. כי הוא כי מסוכן. יכול להיות שהעסק בכלל לא קיים, זה 0 או 1, אוקיי? ולכן יש סוג של מסוים של חברות שמאוד יתקשו לגייס חוב, כי אם אני לא אהיה מסוגלת להשתכנע שיש להם תזרים ויכולת לשלם את החוב, אז אני אגיד, אוקיי, אי אפשר לתמחר את הסיכון הזה בריבית של 5 או 7 או 11. אני מוכנה רק להיות שותפה שלכם, ואז או שאני מפסידה, אבל או שאני איתכם, ואז אני כבר מרוויחה במכפלות. זה בסוג של חברות מאוד מסוכנות. המקומות הכי טבעיים לתת להם חוב, להשקיע באגרות חוב, זה קודם כל הדברים המובנים מאליהם. נגעתי במדינת ישראל, בחברות חצי ממשלתיות, במערכת הבנקאית, חברות ביטוח, נדל"ן, נדל"ן מניב, חברות שכולנו מכירים, שבעצם אנחנו יודעים שיש להם יכולת, יש להם עסק יציב, יש להם מאזן חזק, והן יכולות לשרת את החוב שלהם, וכמובן,
שזה גם יכול ללכת ולרדת לרמות סיכון יותר גבוהות, רק שצריך לדמיין את זה כמו קשת של סיכונים, שלכל רמת סיכון יש מחיר, והשוק בעצם כל הזמן קובע את המחיר הזה. עכשיו, אני אתן לכם עוד דוגמה אחת. יכול להיות שתמחרו, חברה הגיעה, גייסה אג"ח, מתעסקת בואו ניקח משהו שלא דיברנו עליו, מתעסקת בתחום הטכנולוגיה, אוקיי? מוכרת שבבים לאינווידיה. והיא הצליחה לגייס אג"ח, כי באמת היא חתמה על חוזים, וזה נראה מאוד טוב, ויש ודאות קדימה. ופתאום יש איזה סייקל לא טוב באינווידיה, ואינווידיה מבטלת את החוזה, או מודיעה שהיא תעבור את 3-5 שנים הקרובות, אבל בעוד 5 שנים יש חלון, והיא מודיעה כבר עכשיו שלא יהיה המשך לחוזה. ופתאום החברה הזו שהייתה במצב נפלא, מאוד מאוד תלויה בלקוח גדול בודד, פתאום כל העסק מתחרבן, אוקיי? ואז המשקיעים באותו רגע יגידו, רגע, אנחנו כבר לא מתמחרים את זה בלא יודעת, 5, אנחנו מתמחרים את זה עכשיו ב8, יותר אוקיי? גבוה. זאת אומרת, הסיכונים האלה בכל רגע צריכים להיות מתומחרים, והם גם ברמת אירוע נקודתי בחברה, ואיך אנחנו תופסים את הסיכון של החברה, אבל גם ברמת המקרו. ברור שכשהיינו פה במצב של הדיסטרס של המלחמה, והייתה המון אי-ודאות, אז ראינו שגם מדינת ישראל עלה לה יותר לגייס חוב, ובוודאי זה השפיע גם על החברות. גם החברות הישראליות עלה להן יותר לגייס חוב. זה ממש זז ביחד, זה הכל מחובר בחוטים. אוקיי? אם אז ממשלת ישראל עולה לה יותר, תיאורטית מי שלקח, אגב, לא משנה ממשלתי או קונצרני, לפני שנה, כשהריבית הייתה גבוהה, גם לא תיאורטית, מעשית, והוא לקח כן. את זה שקלי, כלומר קבוע וצמוד, ל3 שנים, היום דה פקטו הם הרוויחו יותר, כי הם קיבעו ריבית שהייתה יחסית גבוהה, שתמחרו אותה ברמת סיכון גבוהה, והיום אנחנו נכון. מבינים שרמת הסיכון קצת פחתה, ואפשר לנשום טיפה ולשחרר אוויר. ממש ככה. וזה בעצם מסכם את זה שיש לנו מצד אחד סיכוני מקרו, מה המצב הכלכלי של המדינה, של העולם, הרי בסוף אנחנו בעולם גלובלי, הכל קשור להכל, אם יש בעיה בפרמיית סיכון עולה בארצות הברית, היא משפיעה גם על ישראל, על יפן, על אירופה, שום דבר פה לא עומד לבד כבר, אבל אז יש את סביבת מקרו, ועל זה יש את המיקרו של כל חברה, גם בתוך חברות, אז יש גם את הסיכון הענפי, ואחר כך ברמת המנפיק, הבודד, אז זה ככה סוגר מדהים. את הדבר הזה. פה אנחנו נעצור ונסיים את חלק א', כי זה באמת ארוך ואני לא רוצה להעמיס עליכם. הבנו מה זה אג"ח, הבנו מה זה סוגי הריביות, ממשלתי, קונצרני וקצת תמחורים. בחלק הבא, חלק 2, אנחנו כבר נצלול ונבין גם איך אנחנו, מה באמת המשמעות של הדירוגים, מי קובע, מי אומר שחברה X היא בדירוג גבוה ומי בדירוג נמוך, איך בכלל אג"חים יכולים להיכנס לתיק ההשקעות שלנו, בין אם באג"ח בודד או קרן, ועד ממש איך לקרוא אג"חים, מה שנקרא לעשות רנטגן לאג"חים, ולא שכחתי גם את התשובה לשאלה, שאלת מיליון השקל, כספית או אג"ח. גת מגידו, תודה רבה על חלק א', ונתראה בפרק הבא ממש בחלק ב'. תודה רבה.